אז אם אתם זוכרים, בפעם הקודמת ניסינו להבין למה כל כך קשה לנו לבקש סליחה, ומה יושב בשורש החשוב ביותר של בקשת סליחה. אנחנו היום מתקדמים צעד אחד קדימה, ומבינים איך באופן נכון ויעיל אנחנו יכולים לבקש סליחה, כך שהצד השני ירגיש באמת שיש כאן משהו אמיתי. יש כאן מישהו שרוצה בטובתו, באופן כנה. אז הדבר הראשון שחשוב להבין, זה שמתחת לכל פגיעה, לכל אלבון, לכל מריבה, יש איזשהו צורך ראשוני שנפגע. מה הכוונה? לכל אחד מאיתנו, בני האדם בעולם הזה, יש איזושהי רשימה של צרכים ראשוניים, בסיסיים, יסודיים, שאנחנו מאוד מאוד זקוקים להם. לדוגמה, צורך בביטחון, לדעת שאנחנו בטוחים. יש לנו צורך בתחושת נאהבות, יש לנו צורך בתחושת שייכות, יש לנו צורך לדעת שאנחנו בסביבת אנשים שאכפת להם מאיתנו, וכן הלאה והלאה, יש לנו רשימה של צרכים. כשאנחנו באים ומבקשים סליחה, חשוב מאוד שנבין על מה אנחנו מבקשים סליחה. באיזה צורך ראשוני בכלל פגענו? מה קרה לאדם שמולנו? ופה אנחנו צריכים להיות מאוד עדינים וזהירים. כי צריך להבין שמה שיושב מתחת למריבה של השטיפת כלים, או מתחת למריבה של מי יושב עכשיו עם הילדים על הלימודים, או כל מריבה אחרת שקורית, מתחבא שם צורך. ברגע שנבין מה הצורך, נוכל לבקש סליחה באופן כזה שיגע בצורך, שייתן לו מענה. ואז לסליחה יש משמעות, יש לה כוח. זה הדבר העיקרי ביותר להבין לגבי סליחה. אם אנחנו רוצים גם לקבל כמה טיפים ספציפיים, נקודתיים, אני אתן לנו שלושה. סוד מספר אחד, תהיו מהירים. ככל שנוצר פער של זמן בין העלבון לבין בקשת סליחה, יהיה יותר קשה לגרום לאדם לסלוח. ככל שאנחנו נצמצם את מרווח הזמן ונמהר לבקש סליחה, העלבון והערס באלף ובהי שהעלבון הזה יצר, לא הספיקו לחלחל פנימה, אל תוך הנפש. ולכן טיפ ראשון, תהיו מהירים. טיפ שני, תהיו ספציפיים. כל המילים היפות של אני מתנצל, לא התכוונתי, זה נחמד, אבל זה לא ספציפי. ספציפי זה להגיד, סליחה שפגעתי בך והרגשת לבד. סליחה שלא הערכתי אותך מול כולם וגרמתי לך להרגיש שאני מזלזלת בך. דוח לנקודה. תהיו ספציפיים, תהיו כנים. טיפ מספר 3, חלס עם המילה התנצלות. חלק מאיתנו, בגלל הקושי באקט הזה של הבקשת סליחה, אנחנו בוחרים לנו דרכי בריחה, דרכי עיקוף, ואחת מדרכי העיקוף המוכרות זה אני מתנצל. לא מבקש סליחה, מתנצל. למה נוח לנו יותר עם המילה הזו? כי ברגע שאני מתנצלת, אני לא זקוקה שהצד השני יאשר את זה. הנה, הנחתי את זה על השולחן, אני מתנצלת. את שלי עשיתי. בקשת סליחה אומר שאני מבקשת ממישהו משהו. אני מבקשת את סליחתו. אני צריכה אותו בשביל התהליך הזה. אני זקוקה לדינמיקה המשותפת, להדדיות בתוך בקשת סליחה. וזה יותר קשה. אז אנחנו בוחרים הרבה פעמים בדרכי עיקוף כמו אני מתנצל. אז תעשו טובה לעצמכם. לפעם הבאה שאתם בוחרים לבקש סליחה, וזה לא דבר קל, תבקשו באמת סליחה. בואו נפסיק עם הדרכים העוקפות, בואו נפסיק עם הבריחה, בואו נלך דוח לנקודה, נראה את הכאב של האדם שמולנו, ונכיר בו. אז שיהיה לנו יום כיפור שמח ומעורר מחשבה. שתהיה לנו כתיבה וחתימה טובה, ושנה טובה לכולנו.